Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. Saying, baby, I love you. I told that girl that my prospect was good. תעזרי לי רגע. את מבינה כאילו איך את הציור הזה עם המספרים? כן. איזה מספר יבוא לפה? 2, 3, 5. אוקיי. מה שקורה עם הנקודה הזאת, צריכה להבין שאת תמיד עובדת בתוך מסילה. אם אנחנו רוצים להעביר הילוך, אוקיי, נגיד אנחנו נמצאים בנקודה הזאת, מה שאת לא תעשי עכשיו, יש פה קפיץ שתמיד יחזור לאמצע. תלחצי, רואה את הקפיץ הזה? אנחנו לוחצים עליו שמאלה, הקפיץ נלחץ, ברגע שנעזוב את האצבע, ישר לחזור לאמצע. תמיד אנחנו לוחצים את הקפיץ, עוזבים, זה חוזר לאמצע. זאת אומרת, בכל פעם שאת רוצה להגיע לנקודת מוצא שלה, את רק צריכה לתת דחיפה מאיזשהו כיוון, ולעזוב, זה תמיד יגיע לאמצע. זאת אומרת, אם אני רוצה להעביר הילוך, משני לשלישי, זה שתי נגיעות. אחת לאמצע, עוד אחת לשלישי ישר. אוקיי? אנחנו צריכים להבין שמה שמגיע מעל הנקודה ומתחת לנקודה, זה שלישי ורביעי. בשביל זה אנחנו לא צריכים להזיז את הצדדים. אנחנו רוצים להזיז את הצדדים רק להילוכים שזה או שני או חמישי, בסדר? תמיד חשוב לזכור לעזוב את היד. זאת אומרת, תזכרי תמיד לעזוב את היד, תמיד זה יגיע לך בדיוק להילוך להצליחה. בסדר? אז בואי תנסי רגע ראשון, שני, שלישי. תנסי כאילו בלי כוח, כל פעם שאני מפעילה כוח זה אומר שאת עושה משהו לא נכון. רביעי, חמישי, ורוורס. אוקיי, לא נכנס, סבבה. אוקיי, עכשיו זה נראה הכי סבבה בעולם, עכשיו תעשי את זה בלי להסתכל.